הדבר הראשון והכי חשוב שאני עושה כשפונים אליי לגירושין, זה לברר קודם אם יש בשלות לגירושין. קורה שמגיעים אליי עם החלטה לא בשלה להתגרש, ואז לפעמים אני שולחת חזרה לייעוץ זוגי, או מציעה אופציה של הסכם שלום בית. הסכם שלום בית מאפשר להגדיר הוראות של חזרה לשלום בית, וקיימת אופציה של הסכם שלום בית לחלופין גירושין, כאשר הזוג מעוניין לנסות שלום בית, אבל ככל שזה לא יצליח, מיד קיימות כבר הוראות לגירושין. כשאני מבינה שכן יש בשלות לגירושין, אז בשלב הבא אני מבררת אם ניתן להסדיר את כל ענייני הגירושין בדרך מכובדת, בהסכם, במקום לנהל הליכים משפטיים ארוכים. אם הדבר לא אפשרי ולא הצלחנו לגשר על הפערים, אז אנחנו ניגשים להליכים משפטיים. ברוב המוחלט של המקרים, אני מצליחה לגשר על הפערים בין הצדדים, גם במקרים מורכבים כמו בגידה, חוסר אמון או רצון בנקמה. ובסופו של דבר, להוביל אותם להסכם גירושין הוגן, ללא מאבקים משפטיים ממושכים, תוך חיסכון של לא מעט כסף.